חולין דף צדיק, אתמול התחלנו פרק גיד הנושה. המשנה אומרת שאיסור גיד הנשה חל ביחד עם האיסור קודשים. והגמרא שואלת, יש כאן שתי איסורים שחלים ביחד, אכילת קודשים ואכילת גיד הנשה. מה הגיע הראשון? אם למשל קודשים הגיע הראשון, כמו שאתם רואים א', קודשים הגיע הראשון, ורק אחר כך נוצר הגיד, ואז חל האיסור השני של הגיד, זה לא יכול לחול על איסור הקודשים, מכיוון שאיסור הגיד הוא איסור קל של לאו, ואיסור הקודשים זה איסור חמור של קורס, ואיסור קל לא יכול לחול על איסור חמור. אלא, שאיסור הגיד הגיע קודם, ורק אחר כך הקדישו את הבהמה, נידה קדושה, ואיסור הקודשים חלה על האיסור של הגיד זה פשוט, שזה לא צריך משנה. לכן הגמרא אומרת, שחייבים להגיד, שמדובר כאן במקרה שהם שתיהם הגיעו בבת אחת, וזה החידוש. ויש שלוש אפשרויות איך שזה קורה. ייתכן שהכבשה נכנסה להיריון כשהייתה קודשים, ואז העובר נוצר בקודשים, ברגע שהוא נוצר גם הגיד נוצר ושניהם הגיעו בבת אחת. אז אמרנו אתמול שזה לא ייתכן. מכיוון שבשעת יצירת הוולד, היא נהייתה קודשים, והגיד נוצר רק כמה חודשים אחר כך. אז הם לא הגיעו ביחד. אז אומרת הגמרא אולי אפשרות שנייה, מספר שתיים. לא מדברים על כות, מדברים על חולין. הכבשה הולידה בכור, הוולד, העובר הראשון שלה. וקדושת הבכור מגיעה רק כשהבכור יוצא לאוויר העולם. ואז ממון המשך, אם הגיד נוצר ונהיה אסור עוד שהיא מעוברת, אז הגיד היה הראשון, ואז חלה קדושת הבכור על גבי האיסור של גיד, וזה החידוש של המשנה. שהקדושה רק מגיעה כשהוא יוצא לאוויר העולם. או שאיסור הגיד מגיע גם כן כשזה יוצא לאוויר העולם, ושניהם, שני האיסורים, קודשם וגיד, הגיעו ביחד. או שאפשר לומר, שמדברים כן על קודשם. אבל, העובר לא נהיה קודשם עד שהוא יוצא לאוויר העולם. וזה החידוש. שמגיע הקודשם וחלה ביחד עם הגיד, או אחרי הגיד, אבל החידוש הוא, שזה מגיע כשיוצא לאוויר העולם. אומרת הגמרא, הרב פופו אומר, שאין מחלוקת בין רבי יוסף, רב חייב בר יוסף ורבי יוחנון, ורבי נחמן בן יצחק אומר שיש כן מחלוקת. על מה מדברים כאן? האם יש איסור, כששמים את הקורבן עולה על המזבח, האם חייבים להוציא את גיד הנשה? האם יש איסור לשים גיד הנשה על גבי המזבח? רבי אומר, כמו שכתוב בפסוק, דקטירא כהן אס הכל, מה זה הכל? אומר רבי, זה בא לומר ששמים על המזבח את הכל, אפילו דברים שאסורים לכלל ישראל. אומרים רבון מה פתאום? יש פסוק ממשקי ישראל שמה ששמים על המזבח חייב להיות רק דברים שכלל ישראל אוכלים. אומר רבי רגע, הרי שמים על המזבח חלב ודם שמסורים אסורים לכלל ישראל. אומרים רבון, כן אבל זה עיקר הקורבן, אכן שמים את זה, אבל גידע אנשים שלא קשור לקורבן וזה אסור לאכילה, חייבים מאוד לא, להוציא לא את זה. מה חכם עושים עם הפסוק והקטיר הכהנס הכל? הם לומדים שגם גידים ועצמות שהם כשרים, שפרשו מהבהמה לפני שהקריבו את הבהמה, את זה גם שמים על המזבח. ורבי אומר שלא, את זה לא שמים על המזבח, כי כתוב, על לסכו הבוסר והאדום, רק בשר ודם שמים על המזבח, אחי שפרשו, אבל לא גידים ועצמות אפילו שהם כשרים. וכחום לומדים מהפסוק הזה, ועושים לסכו הבוסר והאדום, יש מושג של פקו, שעם הבשר עף מהמזבח, שמים בחזרה, אבל עם גידים ועצמות עפו מהמזבח, לא שמים בחזרה. אומרת הגמרא שגם המאוראים גם חלקו על זה. רב הונו ורב חיסדה, רב הונו אומר שחייבים להוציא את הגיד הנשה לפני ששמים את זה על המזבח, כיוון שכתוב במשקי ישראל. אומר לו רב חיסדה, מורי דיחי, כאילו ריבונו של עולם, איך אתה אומר כאלה דברים? מה, מה הקשר בין אכילת אדם לאכילת מזבח? מותר לשים על המזבח מה שרוצים. כתוב באברייסר, שמגיע לשלומים, מוציאים את הגיד הנשה וזורקים את זה לעמו, ובאוי לו מעלים את זה. עכשיו פשטות הלשון זה שמקריבים את זה, מעלים. אומרת הגמרא לא. מלאים זאת אומרת, מלאים את זה עם הבשר, ואחר כך מורידים, מוציאים את הגיד הנשה, כשהם על המזבח. השאלה היא, מה פתאום להעלות את הבשר עד למעלה, ואחר כך להוריד, להוציא את גיד הנשה? בואו נעשה את זה במטבח, בואו נוציא את גיד הנשה. אומרת הגמרא, לא, יש פסוק מפורסם, הקריבי הוא נול, לפי החוסךו, כשמביא מתנה לבן אדם חשוב, מביא מתנה יפה, אז קל וחומר לקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה לא יפה לקחת חתיכת בשר שחתוך וזה שהוציאו את הגיד הנשה. אז להקריב את זה עד למ� כשמגיעים למעלה ברגע האחרון מוצאים את גדע הנשה. יש בעצם ברייס מפורשת שכתוב שמוציאים את גדע הנשה לפני שמקריבים זה וזה יהיה ראייה לרבונו, לרבי יוחנן ורבונו. עכשיו אנחנו נכנסים לסוגיה של אגדתה, הסוגיה של גוזמאות. האם הגמרא מגזימה לפעמים? עם התורה? אומרת הגמרא שיש משנה בתומד שכתוב שלפעמים התפוח, שזה האמצע של המזבח, החיצוין, שם היו שמים את כל האפר, את העצים שנשרפו וכולי. לפעמים זה היה ערימה של 300 קור, אומר רובה זה גוזמור. יש עוד משנה בתומת שכתוב, שכדי להוריד את האור אחרי השחיטת הבהמה, הקורבנות היו משקים אותם מים מכוס של זהב. אומר רובה זה גוזמור, זה לא היה זהב, זה אולי זה היה נחושת, לא זהב. רב עמי אומר שיש גוזמורות בתוירו, בנביאים, בחחום ובחחום, ראינו עכשיו עם, ה... עם המשניות האלה בתומת, אבל בתוירו כתוב, ערים גדולות, ובצורות בשמיים, שערים הגיעו עד לשמיים, זה גוזמה. כתוב, שמליכו את שלוי כתוב, ותבקע הארץ לכולם, שפשוט נפקע הארץ, זה גוזמה. אומר שמואל שחרחובים הגזים שלושה פעמים, רק שלוש. והוא לא מביא את המשנה שהיו משקים את הבהמות בקושי זהב, אומר רש"י, מכיוון שכן היו משקיעים אותן בקושי זהב, כי במקדש אין עניות במקום השירות, היו משתמשים בכוסות של זהב גם לבהמות. מה שלושה המקורות? התפוח, כמו שאמרנו, של 300 קור על גבי המזבח, ושהיה גפן, שהיו תולים שם אנשים שהיו רוצים לתת נדבה של זהב, היו תולים שם את הזהב שלהם. זה היה כל כך כבד במשקל, שלקח 300 כהנים לסחוב את זה החוצה. אומר שמואל, זה גוזמה. גם הפרוכת, הפרוכת שהיה מבדיל בין אוהל מועד לכודש הקדושים, היה טפח עובי, היה עשוי מ-820 אלף חוטים, זה היה 40 ממה על 20 ממה. וכשזה היה נטמע, היו מטבילים את זה במקווה, 300 כהנים היו סוחבים את זה, גוזמה. למדנו במשנה, שתנקמה אומר, שגיד הנשה זה גם בירך ימין וגם בירך שמאל. אומר רבי יהודה לא, זה רק בירך אחד, והדת נוטה שזה בימין. שואלת הש... הגמורה, מה זה הדת נוטה? האם זה דס טוירו? דת תורה? דרך אגב, זה המקור היחידי בש"ס שמובא מהעילים האלה, דס טוירו. או זה דעת עצמו, כאילו השכל נוטה. אם, כמו שהגמרא תגיד מחר, אם המלך המובס חיבק אותו באופקו, אז הוא תפס אותו והיד שלו הלך מסביב ותפס אותו בירך הימים. אולי זה דעה שנואיתם. הרב מנסה להביא היה מפסוחם. ההלכה היא שהבשר שנוטר מקורבן פסח וגם הגידים נשרפים ל-16 לניסון. נשאלת השאלה, מה זה גידים? אם גידים זה בשר, אז זה נכלל בבשר, למה זה בקטגוריה בפני עצמה? אז יש כאן ארבע פירושים. פירוש הראשון זה מרב חיסדה, וזה מסביר, זה יגיד לנו האם יש כאן ספק או לא. הוא אומר, זה הולך לפי רבי יהודה ומדבר על גיד הנושן, לא סתם גידים, גיד הנושן. ועדיין הוא מסתפק רבי יהודה, האם זה דס טוירו או דס עצמו. אז הוא לא בטוח אם זה הגיד בצד ימין או בצד שמאל שעשו. ולכן את שתי הגידים צריכים לשרוף, אז בקטגוריה בפני עצמה, כי זה ספק, זה בשר של ספק. הפירוש השני של רבי יהודה אין לו ספק, אבל לנו יש ספק, מכיוון שזה התבלבל, זה תערבב אחרי השחיטה. זאת אומרת, הוא הוציא את הגיד הנכון, למשל את הצד ימין, וזה תערבב בצד שמאל, והוא לא יודע, שניהם נשרפים ב-16 לחודש. הפירוש השלישי זה, שחכמו הוסיפו חומרה מיוחדת על השומן שעל הגיד, ועל זה צריכים לשרוף ב-16 לחודש, ודרך אגב, האיסור הזה גם על חיה, על אף שהחלב שלך היה מותר, אבל לא השומן של הגיד, והפירוש הרביעי והאחרון, זה שמדובר על גיד החיצון שלגמרי מותר, רק החום אמור מכיוון שזה דומה לגיד הנושה, זה גם אסור, ואת זה סופים ב-16 לחודש, יום טוב ונעים.